היי לכולם, זו אני הילי זווארו, והיום אני אראה לכם כיצד ליצור משחק סולמות ונחשים אינטראקטיבי דיגיטלי בעזרת אתר ג'ניאלי. ג'ניאלי היא פלטפורמה שחינמית לחלוטין, יש לה כל מיני דברים שעולים כסף והם בתשלום, אבל הרוב חינמי, ואפשר לעשות המון דברים עם המנוי החינמי. אז בואו נתחיל, יוצרים חשבון בג'ניאלי, לוחצים go to my panel, ואנחנו מיד נראה את עמוד הבית, נלחץ create genially לאחר שביצענו הרשמה, נלחץ על gamification ונרד למטה לקטגוריה שנקראת games ונלחץ על סולמות ונחשים. נוכל לראות לפני זה איך הפלטפורמה עובדת. קודם כל יש לנו קובייה פה בצד, תלמידים לוחצים, הקובייה נותנת מספר, למשל 4, יש 4 קבוצות, אפשר לומר לקבוצה הכתומה להתחיל, והם מתחילים 1, 2, 3, 4. שוב, מזיזים את הקובייה, שוב יצא 4, בוא נאמר שיצא 2 ואני הולכת, נאמר ואני הקבוצה הצהובה, 1, 2. אם אני מגיעה לפה ויש פה נקודה, אני צריכה ללחוץ עליה ואני רואה שאלה. אני רואה שאלה, כמובן שאנחנו נשנה את זה לשאלה שקשורה לחומר שלנו. שימו לב שכל פעם שיש נקודה, יש איזושהי שאלה. פה בצד יש הוראות באנגלית, תוכלו לשנות אותן אחר כך בעברית ולהשאיר את התמונות האלה שרק אומרות שאלה הסולמות שעולים איתם ואלה הנחשים שיורדים איתם. וכן אלו הם השאלות, הנקודות הקטנות האלה. כמובן שאפשר גם לשנות את הדברים, למשל אם קבוצה ענתה שאלה לא נכונה, אז אנחנו יכולים להחליט שאנחנו מזיזים את זה לפה. ובעצם במשחק שלנו, אם עונים לא נכון יורדים, ואם עונים נכון עולים. זאת אומרת שאפשר לשחק עם האלמנטים של המשחוק באתר הזה. וכן אפשר להוסיף עוד שאלות בכל מיני מקומות, על ידי שכפול פשוט של כל אחד מהאלמנטים האלה, מהנקודות. אז בואו נתחיל, לוחצים use this template, ומגיעים לעמוד הבית. דבר ראשון, אנחנו בוחרים מה לעשות עם הדברים, אז אפשר להחליט שאני מזיזה את הסולמות לפה, כל פעם שיש שאלה, אפשר לעשות כזה דבר, להזיז את השאלות וכדומה. דבר שני, אנחנו רוצים להתחיל פשוט להכניס את השאלות. אנחנו יכולים פה לעמוד ולשנות את זה לעברית, סולמות ונחשים. במידה ואתם רואים פה מנעול קטן, לוחצים עליו וזה משתחרר. ואז כותבים סולמות ונחשים. אתם יכולים לשנות צבעים וכדומה, פה צבעי רקע, צבעים של הפונטים, כל דבר שתרצו, משחקים פשוט עם הפונטים פה. זהו, אז אפשר להתחיל. אנחנו נעמוד על הנקודה הראשונה, נלחץ על זה, ונמחק את השאלה הקיימת בתבנית, ונכתוב שאלה משלנו. למשל, מה אוכלים בחג החנוכה? אנחנו נוכל להגדיל את זה אם נרצה, ושוב לשחק עם הפונט ועם הצבעים שלו. וזהו, ואז לוחצים save. השאלה הזו מוכנה. אפשר לעבור לשאלה הבאה, שוב ללחוץ על כף היד, ולכתוב שאלה חדשה. למשל, מה אוכלים בחג הפסח? על שום מה. אנחנו נוכל לעמוד ולמרכז את זה. ואז נלחץ save. זהו, אנחנו נעשה כך בכל הנקודות. דבר שעוד אפשר לעשות זה לשכפל אותם. אפשר לעמוד על נקודה, מקש ימני, duplicate, ואז הנקודה משתכפלת, אפשר להזיז אותה לפה. וזה טוב אם אנחנו רוצים שיהיו הרבה שאלות ושהמשחק ייקח יותר זמן ויהיה יותר קשה. מבחינת ההוראות אפשר ללחוץ פה, ללחוץ על כף היד ולכתוב הוראות בעברית. אפשר גם להשאיר את זה ככה או לשנות את זה לעברית.
וכדומה. לוחצים סייב כדי לשמור. המשחק מוכן. אם אתם רוצים, תוכלו להזיז את הסולמות משאלה למקומות אחרים. אנחנו רוצים בעדינות, בעדינות להזיז ולתכנת את זה כמו שנרצה. למשל, אם ענינו נכון, אנחנו עולים. אפשר לגרור את הנחש, לאם ענינו לא נכון, אנחנו יורדים. כן, אפשר גם להאריך אותו ולהזיז את השאלות. זה נראה לי המצב הטוב ביותר. סיימנו. כדי לשלוח לתלמידים לשחק בקבוצות או להתחיל לשחק בזום, אני לוחצת על All Set, וזה שומר את זה. ואז אני נותנת לזה שם, למשל, סולמות ונחשים, חגים. אני לוחצת All Set. אני מאוד ממליצה ללחוץ פה על Share, ואז על Insert. אפשר כמובן להעתיק את הקישור מפה, זה באמת יותר קל, אבל שימו לב שהקישור הזה, אם אני אכנס, תוכלו לראות שהוא נותן לי גם פרסומות פה למטה, לג'ניאלי אחרים, וזה קצת מבלבל. אז אם אני רוצה מסך נקי, אני הולכת ל-insert, פה, לוחצת, ומחפשת את הכתובת בפנים. מה שמתחיל ב-HTTP ונגמר במספר, אני מעתיקה רק אותו מקוד האינסרט, ואם אני אדביק אותו תוכלו לראות שאני מקבלת עמוד חלק רק של משחק ואין למטה פרסומות או שום דבר כזה. זו הדרך הפשוטה ביותר לשחק סולמות ונחשים. שיהיה המון המון בהצלחה.